אמירותיי ורבותיי, מנחי הוועידה, מפקד המכללה לאיתנות, מפקד המכללה הלאומית לאיתנות ישראלית, אלוף משנה אמיר בן דוד. אפשר כפיים. מכובדיי כולכם, צהריים טובים לכם ולכן. ברוכים הבאים לוועידה הישראלית הראשונה למוכנות העורף. את השעות שלפנינו אנחנו מבקשים להקדיש כדי להעמיק ולהכיר את מצבי החירום שצפויים לאתגר אותנו. ובעיקר, לשמוע על ההיערכות והמוכנות של ישראל לקראתם ואת האופן שבו מיושמים לקחי שומר החומות ומגפת הקורונה לאירוע החירום הבא. עצם כינוסה של הוועידה הזאת הוא הישג משמעותי שבו בפעם הראשונה יושבים כאן, תחת קורת גג אחת, ראשי רשויות, מנהלים ומנהלות במשרדי הממשלה, ראשי ומפקדי ארגוני חירום והצלה ומפקדי פיקוד העורף לצד נציגים בכירים מהאקדמיה הישראלית. בוועידה אחת, שהיא בראש ובראשונה ביטוי לשותפות ולשילוב זרועות, כי רק יחד נוכל לנצח. יהיו כאן היום בכירי המגזר הממלכתי, הציבורי, הביטחוני והמקומי, וגם כמה מאנשי התקשורת הבכירים בישראל. כולם יחד ינסו להבין, להעריך ולהציג עד כמה אנחנו מוכנים לקראת אירוע החירום הבא. פיקוד העורף, המציין השנה 30 שנות עשייה, יוזם ומוביל את הוועידה הישראלית למוכנות העורף, המתקיימת יחד עם עמיתינו ברשויות ובארגונים השונים. אנחנו שמחים להתארח היום בעיר מודיעין מכבים רעות, ומודים לראש העיר וליושב ראש מרכז. מרגע ההזעקה יש לנו 15, 30, 45, 60, ולפעמים 90 שניות להגיע למרחב המוגן. הכל תלוי איפה אנחנו גרים או נמצאים בזמן הפגיעה. מירי תמנו ידעה את זה. שמעתי את ההזעקה מתוך שינה, התעשתתי, ואמרתי לילדים, רוצו מיד למקלט. מיד אחרי שכולם נכנסו, סגרתי את הדלת, קרה לנו נס. זה מה שאמרה ברעיונות אחרי האירוע, כשתיארה אחי ושלושת ילדי הקטנים ניצלו. אבל מירי תמנו, לא לבד. בשומר החומות זה קרה גם ביהוד, בפתח תקווה, באשדוד ובעוד ערים רבות. מאות אלפי ישראלים הצילו את עצמם ואת בני משפחתם עקב כך שנכנסו למרחב המוגן מיד משמע האזעקה. אנחנו יודעים שהמציאות בישראל השתנתה באופן דרמטי בשלוש השנים האחרונות. מצד אחד, בשנת 2020 פרצה מגפת הקורונה לחיינו. מצד שני, תוך כדי המגפה, בשומר החומות, ירה החמאס יותר מ-4,400 רקטות לעבר תושבי ישראל. החדשות הרעות הן שבמערכה הבאה, מלחמת לבנון השלישית או מלחמת הצפון הראשונה, לא משנה איך נקרא לה, ישוגרו עשרות אלפי רקטות לעבר הבתים של תושבי ישראל. אלפי טילים ורקטות בכל יום לעבר ערי ישראל בכל אורכה ורוחבה. בעצם, הקורונה הייתה קריאת ההשכמה שלנו. Wake up call. היא הייתה קטליזטור שאילץ אותנו לחזק את שריר המוכנות שלנו להגן על העורף במצבי החירום החדשים. היא גרמה לנו להבין שהמציאות יותר נפגעים מבכל שמונת ימי המערכה האחרים ביחד. אבל ידענו שברגע שנצליח לחבר את האנשים בתחושה של אחריות אישית, הם יקבלו את ההחלטות הנכונות. ובכן, איך זה קרה? איך הייתה הרעידה הזאת? למה זה קרה? הרי בסך הכל עברו פחות משתי יממות. בדיוק כמו שמירי תמנו הבינה שתוכל להציל את החיים שלה ושל ילדיה כשתתפנה למרחב המוגן בזמן ההזעקה, כך עשו גם מאות אלפי ישראלים בזמן המערכה. הם האמינו בנו והקשיבו להנחיות. בכל הקשור להיערכות לרעידות אדמה ועד כמה אנחנו מוכנים באמת. באופן אישי אני יכולה לומר לכם שביום שישי האחרון ניהלתי שיחה עם מפקד פיקוד העורף, לא שישנתי טוב כל כך אחר כך, האמת שלא. אז כדי להבין עד כמה אנחנו ערוכים, נמצאים איתנו ראש עיריית חיפה, גברת עינת קליש, ראש רשות החירום הלאומית, תת-אלוף במילואים יורם לרדו, גם אתה לא חסכת ממני שעות שינה אחרי השיחה בינינו. אלוף משנה שרית גרשקוביץ, ראש מחלקת האוכלוסייה, פרופסור חזי לוי, מנכ"ל ברזילי, ועד לא מזמן מנכ"ל משרד הבריאות, דוקטור אפרים לאור מהמכון הטכנולוגי בחולון, עמד בראש ועדת ההיגוי לטיפול ברעידות אדמה, פרופסור יעקב פלג, מומחה לניהול מצבי חירום, שניהל בעצמו לא מעט
אירועים רבי נפגעים, והאיש רואה הכל, דוקטור אמיר בוגבוט, הפרשן הצבאי של וואלה. אני רוצה להתחיל איתך יורם ולשאול אותך, האם תרחיש של רעידת אדמה משמעותית בישראל הוא אכן ריאלי וקרוב? בוודאי שכן. את הזכרת כרגע את הסטטיסטיקה של כל 100 שנה, אבל אם ככה יורדים לפרטים, אז רואים שכל המערכת היא מאוד טעונה באנרגיה. ולפני איזה חודשיים היו כל מיני קווצ'ים כאלה קטנטנים, שהאופטימים אומרים שזה שחרורים כאלה מבוקרים, שזה דבר טוב, והפסימים אומרים שהעסק נדרך ונטען באנרגיה, שתמצא את, לצורך העניין, פורקנה ורעידה משמעותית. ולכן התרחיש הוא ריאלי, הוא... תתאר לנו את התרחיש. התרחיש שלפי המערכת הביטחון עובדת. יש 77 תרחישי רעידות אדמה. יש פה אבל מומחים באמת, דוקטור לאור הוא אחד הגדולים שבהם והמומחים שבהם, הוא יכול באמת לספר את התרחיש ואת כל התרחישי משנה, אבל מתוך ה-77 תרחישים רלוונטיים, יש את התרחיש החמור סביר. ופה אני אתן לדוקטור לאור. בבקשה, דוקטור לאור. שום דבר במה שנוגע לרעידת האדמה היחידה שמעניינת אותנו זה החזקה שתבוא, שום דבר לא ידוע לגביה. כל הניחושים מעידים שאנחנו לא יודעים לנחש. היו ניסיונות לנחש במקומות אחרים בעולם, כמעט לא יוצא. אנחנו מוכנים לרעידה עצמה, אומרת להתייחס לזה, צריך להבין מה זה מוכנים לרעידה עצמה. אבל אם אנחנו מדברים על תרגול, אז בשנים האחרונות, יחד עם פיקוד העורף שעושה עבודה מרשימה, הקמת רחל ועבודה עם רחל ותרגולים, המוכנות המיוחדת, דרך אגב, במדינת ישראל, שנמצא בבניינים שלא יכולים לעמוד היום ברעידת אדמה, אבל יש גם פערים לא קטנים במערכות. אם חזי התחיל עם מערכת האשפוז במערכת הבריאות, אז אני אבוא ויגיד שהמערכת, 80% מהנפגעים הם נפגעים קלים. אם תהיה מערכת טובה שתוכל לעשות בעצם הבלמה או ויסות של הנפגעים הקלים שלא יגיעו ויציפו את בתי החולים ויגיעו לשם רק אלה שצריכים להגיע, אז המערכת האשפוזית תוכל להתמודד הרבה יותר טוב ולהציל חיים ולמנוע נכויות. הבעיה שלום לכולם, מפקדי צה"ל, אנשי פיקוד העורף, ראשי רשויות ועובדי משרדי הממשלה השונים. כמה חשוב שכולכם יושבים כאן ביחד. כילד אני זוכר את עצמי ביחד עם זקני המושב בכפר אחים, חלקם ניצולי שואה, חופרים שוחות ובונים ביצורים. כרמטכ"ל בצוק איתן אני זוכר את האזרחים שבאו לחזק אותנו ביישובים. וכשר הביטחון נחקקו בלבי התמונות של חיילי פיקוד העורף במתחמי הבדיקות, בחלוקת המזון, בבתי התושבים ביישובים מכל הסוגים, חרדים, ערבים, דתיים וחילוניים. זוהי עוצמתו של צה"ל כשהוא חובר לעורף האזרחי. השנה פעלנו רבות לחיזוק העורף בהיבט הביטחוני. התחלנו בפרויקט מיגון הצפון שהתעכב שנים רבות. אנחנו מאבים את מכשול התפר. אנחנו משקיעים במרכזי החוסן ובשדרוג המיגון בעוטף עזה. לצד זאת, אנו מחזקים את רחל ובכך בונים את היכולת של מערכת הביטחון לפעול ביחד עם כל משרדי הממשלה. בזמן אמת. כמו שאמר, אני כבר לא זוכרת את אמיר, דוקטור אמיר. כן. אז הוא דיבר על זה. אתם לא יכולים לעשות את זה רק כשתהיה רעידת אדמה. אבל יותר חשוב, אתם גם לא יכולים לעשות את זה רק כשתהיה מלחמה. כלומר, ההכנה של הציבור היא הכנה שדורשת זמן, היא דורשת, למשל, חלחול ברשויות המקומיות. מי מובילי הדעה? מי הם האנשים שיכולים לתקשר בזמן אמת, כדי להגיע לרמת הבית הבודד? האם אנחנו יודעים מי הם העריריים בכל בניין? אפשר לעשות את זה היום בעזרת דאטה. כל הדברים האלה, אני חושבת שכאן זה הנקודה החלשה שלנו, וכאן הייתי רוצה להשקיע את המאמץ. אני חושב שבאמת... מנסים להכין את האוכלוסייה? כן, אז אני אגיד את זה ככה. היום יש שיח של חירום. האם זה מספיק? לא, זה לא מספיק. מתי אני פגשתי אישית? אני נכנסתי לתפקיד לפני 3.5 שנים. פעם ראשונה שנכנסתי
הנישה הזאת של חירום חצי שנה אחרי, דרך קורס שהשתתפת בו בארצות הברית בנושא חירום. עכשיו, אני חושב שמאז יצא מתוק, הנושא של הקורונה הוא הכניס, לפחות אני יכול להגיד בחברה הערבית, הוא הכניס אותנו כחברה ערבית לשיח הזה של חירום. כי כל הזמן, ואם אתם זוכרים, בגל הראשון זה התמקד בחברה היהודית, והרבה אמרו, לי זה לא יקרה. אנחנו גם אנשים שבדרך כלל מאמינים בגורל, ואז אמרנו, וואלה, אנחנו יכולים גם לשרוד את הנושא הזה, אבל מה לעשות? לי זה לא יקרה, גם לי קרה, ובסיכון של יום היינו צריכים להתמודד בכוחות משותפים, כן? ואני חושב, העשייה והלמידה תוך כדי התהליך של הקורונה הוא גם לימוד אותנו הרבה כרשויות מקומיות, ואנחנו באמת, אנחנו כראשי רשויות היינו בחזית. אמנם פקוד העורף, משרד הבריאות, כל הגורמים השונים למדו תוך כדי הליכה, והלמידה הזאת היא גם נתנה לנו כלים. עכשיו, אני דיבר איציק על הפער בין בקשב של המגזרים, אתה מרגיש את זה גם? אז הדבר הוא תהומי, אבל אני רוצה לראות חצי הכוס המלאה. אני מבחינתי, כן, אני מבחינתי... הנה פאנל שרואה חצי כוס מלאה. פתחתי לכם שיהיה. אז אני מסתכל, אמנם יש שרים, כולם יודעים אותם, אם אני אדבר פה על מה שהיה קודם, אז מיגון, יש לי 14 בתי ספר לא מוגנים. אני הגשתי למשרד החינוך כדי למגן 4 בתי ספר. מחודש נובמבר עדיין לא ענו לי, רק שתבינו באיזה מערכות אנחנו עובדים, אבל אני יודעת מה, אני אשאיר את זה, אנחנו נטפל בסוגיות האלה, יש גם מי שיטפל ויעזור לי בנושא הזה. בנושא של... הנושא של התלמידים, אני חושב, וכאן נאמר, אני חושב, הוא מאוד. אני הייתי בעברי מנהל בית ספר, אני חושב, השיח הזה החירומי של תרגילים בקרב תלמידים, זה מאוד מאוד חשוב, זה גם מחלחל אצל ההורים ואצל כל האוכלוסייה, כן? זה מאוד מאוד חשוב להמשיך, חושב, הנושא של מודעות בקרב אנשי דת, בקרב אנשי ציבור למיניהם, לסוגיהם, כן? בקרב תלמידים, בתי ספר, זה יכול להביא את אותותיו על האוכלוסייה. זה דברים שקורים, הם לפחות במסגרות בתי הספר. קורה, בקורונה כן זה קרה עם ספקטרום רחב של אנשים. זה קרה גם עם אנשי דת, גם עם אנשי ציבור, גם עם אנשי בריאות, גם עם תלמידים, גם מועצת תלמידים, עם כולם, ועובדה שזה הביא לתוצאות די טובות. פרופסור ולש...